האיש הזה? מה, אתה לא יודע? זה החיה הנאצית. איזה חיה? חיה נאצית. לא שמעתי אף פעם על חיה כזאת. בטח שלא, כי לא נשארו כמעט כאלה. מאיפה הם מגיעים? דרכה מדרום אמריקה. אז המסעית הזאת נוסעה לפה מדרום אמריקה? כן, מדרום אמריקה. סוריה. מזל שצדים אותם. הוא נראה כמו האיש הזה מהפרסומת של ההמבורגר. בולט פרוף. Made in Israel. Specially for Nazi convicts. יאללה, זזים. ושוב אנחנו חוזרים על עיקר חדשות הבוקר ששידרנו כאן ברדיו גולן. אזור מפורז בי במזרח רמת הגולן, עם עשר אחר הצהריים לכוח שיטור אמריקאי, סמוך לעיר הנטושה חושניה. לא צפויים שיבושים בפינוי, והשטח יוחז כמעבר בינלאומי כבר מחר. אגון שולץ, מי שמוגדר על ידי משפטנים כנאצי האחרון עלי אדמות, עושה דרכו ברגעים אלה במסעית משטרה משוריינת לכיוון מרכז רמת הגולן. שולץ הוסגר הבוקר במעבר הגבול קונטרה במסגרת יישום הסכמי השלום ישראל-סוריה שנחתמו בחודש יולי. בגלל כניסת השבת המוקדמת, התעכב שולץ במשך סוף שבוע שלם בבסיס צבאי בגולן והנוע ביום ראשון לירושלים לקראת פתיחת המשפט שלו. סרן אגון שולץ, יואשם שהיה אחראי לביצוע המשלוחים מסלוניקי, וינה ודרסי שבצרפת. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב אחרי כל האירועים המקומיים, עד שיפנו אותנו מכאן. בינתיים נעדכן שבאזורים B, C ו-A שורר שלג כבד, באזור E תנאי הרפל, ובאזור H שנמצא בשליטת האום, עדיין בהיר. מוזיקה. תגיד, ויטלי, השם דמיאניוק אומר לך משהו? לא שמעתי על אחד כזה. דמיאניוק, איוון היום, בכל אופן היה אחד כזה. זה הנאצי הקודם שהביאו למשפט בארץ. רוצח פסיכופת עשה דברים שאלוהים ישמור באמת במסות. בכל מקרה, כשהביאו אותו, אבא שלי היה מאוד מאוד חולה. אבא שלי ניצול שואה. והדבר היחיד שהחזיק אותו בחיים היה לראות איך תולים את הנאצי הזה, איך גומרים אותו. אז הייתי בא אליו כל יום, והיינו מדליקים טלוויזיה, שידרו את המשפט בטלוויזיה, והיינו רואים את המשפט. אני חושב שאלה היו לה הרגעים הכי אינטימיים שהיו לי איתו בחיים, עם אבא שלי. ואז בוקר אחד, אחרי שנה, אנחנו מתיישבים לראות את הפסק דין, מדליקים טלוויזיה ואין נאצי, לא על המסך. ברח? איזה ברח? מדינת ישראל שחררה אותו. טעות בניירת. אופס, טעות, טעינו. אין, נאצי, בנאצי, חולי רוח, סדיסט, אבל לא נאצי שהבטחנו, נאצי אחר. אז משחררים, צדק זה צדק, מדינת ישראל. ברוסיה היה קורה כזה דבר? בחיים לא. אני ראיתי את אבא שלי, פשוט נגמר מול הטלוויזיה. פשוט נגמר מול הטלוויזיה. אבל לא משנה. עכשיו הביאו לגולן את הנאצי האחרון באמת, אגון שולץ, רוצח פסיכופת. והוא הולך בדיוק על אותו טיון שהלך הנאצי הקודם. טעות בניירת. אז הוא באמת הולך לצאת מזה. בטח שהולך לצאת מזה. וזה לא הנקודה. הנקודה היא איך 50 שנה לא קם בן אדם, דור ראשון, דור שני, דור שלישי, יהודי, כמוני, כמוך, לא קם, נכנס לאיזה סופרמרקט במינכן או בפרנקפורט, הוציא תת מקלע וריסס שם איזה 200 גרמנים. איך זה לא קרה? כמו שכל עם שפוי בהיסטוריה עשה, כמו הבסקים, כמו הארמנים, כמו הצ'צ'נים, כולם חוץ מאיתנו. והצוענים. אני אגיד לך, פשוט לאף אחד לא אכפת. לאף אחד לא אכפת. תראה דוגמת הבת שלי. ליאורי, בואי רגע. כמה נאצים הרגת היום, עותק? 228. מה יודעת על נאצים? הכל ממשחקי מחשב. דום נאצי 4. מכניסה דיסקט, יורדים עליה 200 נאצים בתלת מימד, היא צריכה לחסל אותם תוך 22 שניות. אם מצליחה לחסל אותם לפני שנגמר לה התחמושת, היא מקבלת 40 נאצים שבועים בונוס, ולא מעבר מחט. אה? נכון, מה-SS. אתה מבין איך זה קשור אליך?
אתה רוצה שאני אסע לשם, למקום הזה, בגולן, וידפוק שם את נאצי האחרון. כמה אתם משלם לי על זה? תראה, ויטלי, אני רוצה שתיסע לגולן, תשתלט על הנאצי, תביא אותו להר מאדים, זה הר הכי חשוב שם, אבל בלי שריטה, עטוף צמר גפן, ותשאיר לי, איך אתה אומר, לדפוק בו את הכדור האחרון. $2,000,000. $2,000,000? וכל הכסף שהמשפחה שלי קיבלה פיצויים מהגרמנים. זה ועוד קצת שעשיתי בהייטק, גם מגרמניה. זה בטח פנטזיה שלך לראות בנאצי האחרון, אה? גם פנטזיה שלי וגם צוואה של אבא שלי, כן. ואתה חושב שאתה מסוגל לשים בו כדור ככה כשהוא מסתכל עליך? זקן אולי בין 80. זה נאצי. זה נאצי. כל אחד יכול לשים כדור בנאצי. Saloniki, start February the 7th, 1943, Wednesday, 13 shipments, 44,000 people. Vienna, start November the 5th, 1941, 13,000 people, you Nazi bastard, and you tell me you're someone else, huh? לא רואים כלום במשקפת הזאת, כלום. מה יש לראות? תענה, זה אופן. תענה אתה, מה אני אגיד לו? תענה, מה תגיד לו? תגיד לו את האמת. איזה אמת? איזה אמת, פרח, שמה? אין לנו מושג איפה אנחנו נמצאים, שאפילו לגבול לא הגענו בזמן. אמת. הלו? מה קורה, פרח? איך אתם מסתובבים? הכל מצוין לפי התוכנית, 100%. אני כבר מריח אותו. מריח? מה מריח? כן, אבל איפה אתם עכשיו? בדרך, ממש בדרך, אחרי צומת... ווסט. ואתם יודעים באיזה בסיס צבאי הולכים לשים אותו שבת? בטח יודעים, האיש שלנו בפנים מוברק חזק, אתה יכול להיות שקט, אופמן. אופמן! כן, פרח, אני פה. אופמן, אתה יכול להיות שקט, אני זוכר הכל, המספרים אצלי חזק בתוך הראש. פברואר 43, תחילת משלוחים בסלוניקי, סך הכל 44,000 איש. מרץ 44, העביר אותו לדרסי צרפת, אני זוכר את הימים המדויקים, אני זוכר גם את היום בשבוע, נגיד צרפת. המשלוח הראשון יצא יום שני. מצוין, פרח, מצוין. בכל מקרה, איך שאתם שמים עליו יד, תתקשר, אה? אני צריך איזה שעתיים כדי להגיע להר המאדים. 100%, אתה יכול לראות את העניין סגור. הרוג אותי, פרח, לא מבין אותך. מה אתה לא מבין? כל הקשר הזה של השואה והמשלוחים וכל זה. מה לך ולזה? מלא אופמן, אני מבין את זה, יש לו כל הקטע הזה של הריקשי מאבא שלו, אבל אתה, מה הסיבור שלך? אתה עיראקי מבגדד. שלי זה רק נישה. נישה? מה זה נישה? נישה זה כמו... נישה שתפסתי בשביל להתקדם. אתה יודע, טיק טק, אלוהים נתן לכל אחד בחיים דבר אחד שהוא גאון בו, ואני גאון בלזכור מספרים. חכה, תראה שנשים יד על הנאצי, איך אני קורא אותו בשליטה שלי בתאריכים של הקריירה של האימא שלו. חושב זה שתדע לך, רק אני ואופמן קולטים שהבן אדם הזה, הנאצי החרה הזה, הולך להתחלק החוצה מהעניין חופשי בגלל בעיות בניירת. עכשיו, אתה מבין למה אנחנו פה? תגיד, אתה חושב גם אני גאון במשהו? מה זאת אומרת, אתה גאון בענייני כלבים, בדרך שאתה מבין את הנפש של הכלב, זה גם כן סוג של גאונות. מה זה? מה זה, מה זה? עצור, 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 עצור! מה זה, מה יש לו בנרתיק הזה? מה יש לו? חצוצרה, הנרתיק של חצוצרה. מה חצוצרה, פרח? מה יש לו לעשות בחור הזה עם חצוצרה פה? נרתיק של חצוצרה, 23 סנטים רוחב, 66 אורך, 14 עומק, אחותי סיני נגנר חצוצרה. פרח, אני אומר לך, זה עוד אחד בא לעשות פה קופה על הנאצי, תביא את האקדח. מה האקדח? תביא את האקדח. אני רוצה לבדוק את הבן אדם, תביא את האקדח. צוצרה אומר לי. קח. קח, שים אותו במעיל, צא. מה? לא, נו, תיקח אתה. קח אתה. קח אתה את ה... קח, זה ילך לי את החליפה. קח! בוא נראה מה הסיפור שלו.
תגיד, מה יש לך בנרתיק הזה? חצוצרה. חצוצרה? למה, למי אתה מנגן פה בדיוק? מנגן פרילנס בהשכרות. השכרות? כן, תעשה חישוב. יש בגולן 124 אנדרטות. טקס כל שלושה ימים. יצא לך שנה של 372 יום. לפעמים יש לי דאבלים. מה ככה אתה ישן פה באנדרטות? רק בעונה. איזה עונה? אוקטובר דצמבר, העונה של ההשכרות. עכשיו בעונה אני נותן 3 הופעות ביום. יש לך אולי כרטיס משהו, אולי נצטרך לאיזה השכרה? לא צריך כרטיס, כולם מכירים אותי פה. שאלו על אדי זנזור, אין פה טקס בלי סולו שלי. תגיד, אדי חצוצרה, אתה גר פה? בטח, בטח, גר פה. זה היה לנאצי, שמעת? ההוא שבא מסוריה, שמעתי. יש לך במקרה מושג באיזה בסיס צבאי הולכים לשים אותו שבת? משאירים אותו שבת? לא יודעת, חשבתי שהוא נוסע ישר לירושלים למשפט. למה, אתם קרובים שלו או משהו? למה, אנחנו נראים לך קרובים של הנאצים? סליחה, נו. תסתכל עלינו. אה? סליחה, צחקתי. רמפ אפשר? אל תצריך. כיוון כללי הר המאדים. זהו, שאנחנו כיוון כללי הפוך מהר המאדים. איך אני יכול לזהות? מפוצים לגמרי, אופנים, כובעים, חליפות, מבקש אישור לראות. לא בסדר, זה לא עומד מקס אחד פה. סוף סוף מישהו מתעניין. אז מישהו מתעניין, אז מה? מה קרה לך, סגן? זה נאצי, נאצי, אתה נמצא אותו, שכחת? אף אחד לא יראה עד שאני לא אומר אחרת. חבר'ה, להירגע, אף אחד לא יורה להפסיק לראות ליד, מה קורה לכם? אני נכנסת ללחץ, סגן, סתם הברחנו אותם. אל תבריח לי, בסדר? אומר לי מבריח. התכוננו לעצירה. הגרמני בלחץ. נוציא אותו קצת, נרגיע אותו. אני אומר, בוא נעצור בדיינר של זה מקרקור, זה שמתחזה לאמריקאי. אוקיי. נוציא אותו, נרגיע אותו, ניתן לו משהו לאכול, נמשיך לבתים. אז מה, אתם גם בעניין של הנאצי? לנאצי, בטח לנאצי. גם אתה? לא, אני כיוון כללי הר המאדים. הר המאדים? אבל גם אתה בעניין של הנאצי. לא, לא. פשוט יש לי אזכרה שם שאני צריך לנגן בה. לנגן? מה לנגן? חצוצרה. חצוצרה? מעניין מאוד. בוא כנס. חצוצרה. חצוצרה שלך, זה סמית אנד וסון. סלמר, צרפתי. גם שט בקר היה מנגן בכזאת. ולויס? לויס ארמסטרונג גם? גם, כן. אז דלוויס, לימורגן, קליפורד בראון, כל הגדולים. והשם שלך מה? שנדע איזה עוד גאון ניגן בחצוצרה הזאת. אדי זנזורי. דודו. תגיד לי, אדי זנזורי. המקום הזה, הגולן, זה מהסטיקר קומרד זה גולן, נכון? מתכוון העם עם הגולן, נערות גולן. знает, что я имею в виду.
Что я не помню, чтобы я просил тебя меня переводить. Что сказала? Он не знает русского, он не понял, что ты имеешь в виду. Никогда не поправляй меня в присутствии посторонних. Вы не рацители шолотха Машу Ахер. Таки для дюла это где? Эзимин Макомзе. איך להסביר? שהביאו את כולנו דווקא לפה עם החססרות שלנו. מה יש פה? מתכוון הביאו אתכם. מתכוון למה אי אפשר היה לקחת את נאצי לירושלים ולדפוק אותו שם במוזיאון של הנאצי. מה זאת אומרת לדפוק נאצי? לגמור אותו, עונש מוות. בוא, אני לא יודע, אני רק יודע שהנאצי הזה הגיע מסוריה, זה פה מהצד השני של הכביש. מה הוא עשה? מאיפה אני יודעת מה הוא עשה? נאצי! ובהר הזה, הר המאדים, מה יש שם באמת? הר המאדים, איך אני אגיד לך, זה הר... הרבה אנשים מתו על ההר הזה, סחבו את המדינה על הגב שלהם. מדינה על הגב? לא, תשמעו, הייתה פה מלחמה נוראית, נוראית. כן, עם נאצים. עם מה? עם נאצים. עם נאצים? כן. איזה נאצים בראש לך? מה נאצים? ערבים, ערבים ירדו פה מהגבעות האלה שאתם רואים, ירדו עם הטנקים שלהם וניסו להגיע לתל אביב. הם כמעט הצליחו עד שהגיע האיש ההוא עם המדינה על הגב. His name was Marco. And everybody know him of course as Super Marco. And Marco was a tank commander that heard about the war on the radio at home. He came here on his motorcycle, took a tank on the way and started to fight. Well, he was of course fully motivated because Marco was the son of two survivors from Treblinka. So he stood here on this hill looking back in anger, saw the Sea of Galilee, and he knew, you know, he just knew that he was taking all this country on his back. Marco knew second Holocaust no be. And I repeat, second Holocaust no be. Well, friends, what can I say? The man really, really fought like crazy, you know. He was going up the hill, knocking the Arabs with his 155 calibers, going down, loading, going up again, a different hill, knocking the Arabs again, and he split like a amoeba. אומר לי חצוצרה, אומר לי. תראה מי פה. אמרתי לך, הוא לא סומך עלינו אף מן. תראה מי שהלך לפה, את הרוסי הכי בן זונה שנולד. חבר העמים שלך. עם הזונה שלו וגם צלף הביא. Everybody were thinking like that. Even our headquarters. Well, who could... חצוצרה אומר לי, תביא את האקדח. שפונדה. תגיד לי, תירגע, פרה. תגיד לי, תירגע, זה החיים שלנו פה, אתה לא מבין את זה? אני שמעתי על הרוסי הזה דברים, שמעתי על האיסטור הזה דברים. גם אומרים לך. והכלב אלפא של כל הרוצחים זה, אתה לא מבין, הוא לא רואה אותנו ממטר, אם צריך להוריד אותנו בדרך לנאצי, הוא מוריד, אתה לא... לאן הוא הולך? לאן הוא הולך? ראית איך שמע אותנו? תרגע, אני אומר לך. ראית איך שמע אותנו מהגב, שמע אותנו, בוא נעשה, זה אסקי סיבירי, זה לא בן אדם זה. עזוב, הוא לקח אותם גיבוי, אני אומר. איפה הכדורים? איזה גיבוי, אומר לי, גיבוי, אומר לי. אומר לי גיבוי, אתה לא מבין, יש לך פה את העסק עם אמא של הרוצחים מחבר העמים נגד שני אנשים שגובים צ'קים. לאן הוא הולך? לאן הוא הולך? תראה איך הוא זז, תראה. תראה איך הוא זז, תקן. אומר לי גיבוי, אומר לי. מה אתה אומר לי גיבוי? איזה גיבוי, אומר לי. Please, please, don't panic. I speak now. Eddie! Like
Edith Piaf for you. Hi. Hi. I want to make an order for the Nazi. I'm sorry, sir. We serve no Nazis in America. He's not just a Nazi, you know? He's the last Nazi. Yeah? You're Americans, man. It's American territory here. We serve no Nazis in America. So if you don't take your fucking Nazi right out of here, we'll fuck him like we fucked him in Normandy. I'm so sorry, sir. I'm afraid it won't be possible. This is government orders. Omerli Normandy. You see, sir, the Nazi has to eat. This is justice, law and order made in Israel. Even Nazi convicts get their meal. He wants a double cheeseburger with two eggs on top, bacon and sausage, a big pile of fries with mayonnaise and a large Coke with ice, no lemon. Right on. As for myself, I'll only take the coffee, black and short. Sir. Yes. No bacon and eggs for you? Only coffee. Eating pigs makes me jealous. Эдис, так и лохор, а коли медина а-ля гав шли. Как ты допустил, что тебя стреляли? Включи мозги, собачники сейчас уверены, что ты везешь в машине труп. Сделай так, чтобы Зазури остался с нами. Нам нужен проводник. טוב, אני רוצה לרדת, תעצרי לי. נו, תעצרי לי, את לא שומעת? עכשיו אתה הולך, כן, זה הכל? באמצע מה? הכל. עוד יומיים, מדינה שופטת נאצי אחרון, לא נשאר זמן, אתה הולך, כאילו כלום. כן, כן, אני צריך לרדת, אני צריך לנגן עכשיו. תנגן אחר כך, קודם תעזור פה לפצוע. לא, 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 אני צריך לנגן עכשיו באנדרטה של הזאב. נו, פעם אחרונה שאני אומר, או שאתה צריך אותו שאני קופץ מהאוטו. תנגן פה איתנו. נשלם לך פי 10 מהזאביק הזה שלך. תראה, את לא מבינה, אנשים מחכים לי שמה. אני מבינה שיש בן אדם פצוע באוטו. זה לא מעניין אותך? זה לא משנה לך כלום, לא מעניין אותך באמת. לא. לא מעניין אותי. טוב, תשמע מה נעשה. אני אקח אותך לנגן את הזאביק הזה שלך. אבל אחר כך אתה לוקח אותנו למקום שאפשר לטפל בו בויטלי. ואם אני לא מסכים? אתה מסכים, אתה מסכים. You know, I read this article not very long ago about the last meal death convicts in America choose to eat. Yeah? And from what I read, the convicts, they eat like pigs. Just a minute before they hang them, or put electric power in them, or gas them, or whatever, they eat and eat and eat. One of them ate two steaks, three fried eggs with cheese on top, and half a pile of vanilla ice cream. I mean, how can you eat so much before you die? I understand you order a big meal just to fuck the system, to make the system pay. But how come you've got the appetite to eat what you've ordered? Well, it didn't include Nazi convicts, the article. It was in the Newsweek magazine. But when I see you eat, when I see you eat this cheeseburger shit, I think they discovered something big. Big. Yeah? Yeah. Nazis, no Nazis, mass killers, supermarket killers, who cares? All death convicts eat like pigs. Yeah. Yeah. I have something I want to ask you. What is that? I saw on the way there are many mineral pools around here. Yeah? Do they all go, the water I mean, does it all flow to the Sea of Galilee? Where Jesus walked on the water. Jesus did not walk on the water. He did. He did not. If he didn't walk on water, then Moses didn't split the sea. Yes, he did. He did not. He did. How would you know? I learned about it in school. Now shut up and eat your meat.
עכשיו אני רוצה הסבר. דורש הסבר. איזה הסבר? מה לא בסדר? מה לא בסדר? מה לא בסדר? שני אנשים עם חליפת מועדונים עוצרים לתרם, מקבלים מני הרצאה קצרה על הר המאדים, לא עוברות 5 דקות, עוצר איזה אותו, יוצא משם כזה בן אדם עם אקדח כזה, מתחיל לרסס, מה לא בסדר? 5 שנים אני פה, הדבר הכי קיצוני שקרה זה שפרק הפעה על הכביש וכמעט פספסתי הזכרה, כמעט. מה לא בסדר? הכל לא בסדר. אז עכשיו, או שאתם נותנים לי הסבר, או שאתם עופו מהבית שלי. סבא שלך. כן, כן, זה הבית שלי, משהו לא בסדר? ככה נראה הבית אחרי 5 שנים, באמת. זה נראה כמו דירה של ילד בן 16 שגר אצל ההורים שלו, בכיף. תשמעי, אל תהפכי הכל. אל תהפכי הכל, את שומעת? אל תהפכי הכל. אני הבאתי אתכם לפה, ועשיתי לכם טובה מאוד גדולה שהבאתי אתכם לפה. מאוד מאוד גדולה. עכשיו, או שאתם מספרים לי מה כל הסיפור שלכם עם הנאצי הזה, או שאתם עופו מפה החוצה, תחפשו לכם חצוצרן אחר למצוא שאת אדם. מה אתה צוחק? מה זה? זה בדיוק כמו הזה שלך, בלי כל הזה. טוב, сделаем предложение, от которого он не сможет отказаться. Сколько? אומרים ששלג מתקרב אלינו לגולן, הוא יגיע להרים שבשליטת האום מחר. השלג הזה מוציא את החיות משיווי משקל, כי אחרת איך אפשר להסביר שהעדר הכבשים שנעלם היום נמצא בשעה טובה עמוק בתוך שדה מוקשים באזור מפורז בי. הכלבים הפרינאים שאמורים היו לשמור על העדר הזה שכחו כנראה למה המציאו אותם, והם נמצאו סמוך לגדר של שדה המוקשים מביטים בכבשים המתפוצצות בעיניים הנוגות. מחיה אחת לחיה אחרת. הנאצי האחרון אגון שולץ ישן עכשיו תחת שמירה כבדה באחד הבסיסים הצבאיים במרכז הגולן. לפי דיווחים שקיבלנו, סעד היום בדיינר של האמריקאים את הארוחה הבאה. דאבל צ'יזבורגר עם מוצרלה ושתי ביצי עין, בייקון ונקניקיות, מנה כפולה של צ'יפס ומיונז, ושתי כוסות קולה וקרח קטוש. תיאבון יש לו. ראית איזה סוס הנאצי הזה? ראשון בבוקר. היית כמה משהו אחד. תאמין לי, מקום מניאק פה. מקום מניאק. נאצים מורדים פה צ'יזבורגר ואני יומיים לא אכלתי כבר. כן, כן, הכי טוב. כן. ואל תזרוק יותר לכלוך במאפרות. אז איפה אני זרוק? זרוק החוצה. החוצה? אין, החוצה, מקום מחזירים לערבים. זונה פתח את המכשיר. בוא. בנטל, שומע? שומע, סגל, שומע, דבר. אז חשבתי, מחר שבת, אולי אני מוריד את הצוות לפיקניק במאגר, פה ליד הבסיס. ומה עם הנאצי? הוא לא זז ממני. עזוב לך סגל, עדיף, תנעל אותו במעצר של הבסיס, תשים עליו שניים כמו שתומרים. השתגעת, זה נאצי. אני מוריד את הנעול בתוך המסעית של הברינג, שישב איתנו סגור. שישב במסעית כמו חמור שישב. לא נראה לי סגל, עדיף לשים אותו במעצר. שום דבר, הנאצי הזה לא זז ממני. בינגו, נאצי במאגר מים. תגיד לי, אנחנו גאונים או שפשוט יש לנו מזל? לא יודע, אתה יכול להתקשר לאופמן שלך שידחוף את הגיבוש שלו לטקסט. בוא, בוא, מהר, מהר, מהר. $20,000. $20,000 זה בוכת הכסף. רוב האנשים שאני מכיר היו יורים בנאצי הזה בחינם. רוב האנשים שאתה מכיר לא מסוגלים לראות בהיטלר בשביל 2 מיליון. אפילו אם הוא נמצא כאן בחדר, קשור ברגליים ובידיים. אתה יודע מה? אני מתערבת איתך עכשיו על המקום. שרוב האנשים שאתה מכיר לא מסוגלים לראות בתמונה של היטלר בשביל 2 מיליון. כמה יוצא לכם מזה? אותו דבר, בדיוק. הפרס הוא 60,000, אנחנו מתחלקים. 20, 20, 20. איך אני יודע שאני מקבל את הכסף? אתה בא מלהעליב? הבית שלך, בית שלי. חצוצרה שלך על הדם שלי, אקדח שלי, אקדח שלך. כמו במלחמה היא, זנזורי, סתכל אחורה, כל המדינה על הגב שלנו. נשאר לנו בקושי יום לחטוף את נאצי. כמה אתה מרוויח בשביל לנגן אצל הזוויק הזה שלך? 200 שקל. כמה זה בדולרים? $50. אני נותן לך עכשיו $5,000 מקדמה. אם לא מצליח לך עם נאצי, לא נורא. מקרה הכי גרוע, הרווחת 5,000.
אין חצוצרן בעולם שמקבל סכום כזה ליום עבודה. אפילו לא צ'ט בייקר. צ'ט מיט. ורק שתדע לך שגם אם אתה נותן לי עכשיו 10,000 דולר מקדמה, אני לא מאחר להופעה ביום ראשון בהר המאדים. כן, את זה אנחנו יודעים. 5 שנים אתה פה ולא הפסדת שום הופעה. מה אתה רוצה שאני אעשה עם זה? אני לא יודע להשתמש בזה. לא היית בצבא? הייתי בתזמורת של צבא. יש לי אלרגיה לאבק שריפה, טוב? אל תדאג. דודו, תטפל באלרגיה שלך. כן. ויטלי, אתה שומע אותי? מה המצב אצלכם? הכל רגיל. הכל רגיל. תראה, כרגע מה שאני יודע זה שלוקחים את הנאצי למאגר מים שנמצא ליד הרגש. תסתדר עם זה? אל תדאג, חופמן. פנטזיה שלך על הגב שלי. מכיר מאגר מים ליד הארגש? יש רק אחד כזה. עכשיו תנגן. עקבות ההסגרה של הנאצי האחרון, סוף שבוע ספשייל מלחמת עולם. נפתחתי עם רודי רייכמן ותזמור את הצבא האדום. אתה תנגן. אני רוצה לרקוד. כבר לא אלרגי לאבק השריפה. כן, כבר לא. למה וקלד כאלה, למה אתה אומר כזה דבר? לא יודע, הרעיון שאת והוא ככה יוצאים כל פעם לצוד איזה נאצי, גנב.
רוצח, אני יודע. עושים כסף עד הציד הבא, וחיים ככה. כמה צחיק אותי. סרבונים וקלט את האהבה. זה היה אבק השריפה שלהם. מה אבק השריפה שלכם? זה לא עניין חיידי. העניין היחיד שלך עכשיו לקחת אותנו למקום איפה שהנאצי נמצא. אתה נותן לי 20,000 דולר. אני אמרתי לך, 20. 20, 20, זה שליש, שליש, שליש. ואתם לוקחים אותי ביום ראשון לקצה של הר להזכרה שאני צריך לנגן בה. מה זה כל כך חשוב? 5 שנים אתה פה. עוד לא הצלחתי להגיע לקצה של הר. אח שלי נהדר על הר הזה 30 שנה. מה זה נהדר? נהדר? נעלם, מת, לא יודע. בגלל זה לא עלית לשם פעם. זה לא עניינך, דודו. טוב, אדי. זה, הכפתור הזה. אתה לוחץ וזה מחייג אלינו. אתה שומע? זה, הירוק. יהיה בסדר, אדי? יהיה בסדר. אדי. חוזרים עכשיו על תחזית מזג האוויר הסוערת ששידרנו בתחילת המהדורה. שלג כבד שהגיע אלינו ממרכז אירופה, בואכה טורקיה וסוריה, יורד עכשיו באזורים B ו-C שבשליטת האום. שלג יורד גם בהר מאדים, הר החרמון והר בנטל שבתוך השטח האמריקאי המפורז. דווקא בדרום ארץ הגולן, באזורים A ו-B שבשליטה הישראלית, עדיין בהיר. באחד הבסיסים הצבאיים באזור B, התעורר הבוקר הנאצי האחרון אגון שולץ אל תוך אחד הימים האחרונים שלו. מחר יועבר שולץ לירושלים לקראת פתיחת המשפט שלו. זו בזהירות, הראות אפס. סלוניקי, סטארט, פברואר 7, 1943, ונסדי, 13 שיפרינס, 44,000 פיפול. New Nazi battle, you tell me you someone else, huh? I know all the days. די, שיגעת אותנו כבר, תראה איפה אנחנו, תראה! אל תדאג, אל תדאג, תכף נצא מהחוץ. איך נצא מזה, איך, על מה אתה מדבר? תכף נעזוב את האזור של השלג. נעזוב, אוי, לא מאמין. מה? הוא עם הרוסים, הרוסים! עצור, עצור. הוא, עדך עצור, 24 אנדרטו. טקס הזכרה כל 3 שנים. סלם, אני עושה עוד מים. תשתגעת, תעזוב אותו עכשיו. עצור. אתה חצוצרת שהנאצי מגיע, אה? אתה חצוצרת שהנאצי מגיע! כן! ואז אפילו חצוצרה יורה! יוצא אליו. מה, אתה השתגעת? יוצא אליו, אני רוצה לדעת מה הם הרוסים. עזוב, מה אתה? עזוב אותי. אתה שוחה פה טוב, אתה, אה? סליחה? אני מכוון, אתה שוחה פה טוב בכל השבילים, בכל הרמת הגולן המזוינת הזאת, אה? אם כל סלע בזלת טיפת מים, אז אני הדג הכי טוב בימה הזו. תגיד מה אתה, אתה עצמאי? סאב קונסטרקטור. מה זה? אצל הרוסים. הרוסים, מה איתו? מה הוא? מה? הוא בסדר, בסדר, שריטה קטנה ברגל. תגיד לו, אני פשוט נפלטתי, הייתי בפאניקה. תגיד לו, אני בביקש להרגע. עזוב עכשיו. תגיד לו. תגיד, כמה משלמים לך הרוסים האלה? סוביודיצה. מה זה? סוביודיצה, זה ביני ובינם. סוביודיצה, טווריש, בוט קסטוליץ' נקור ובלד נובן יברות, רוסים לימדו אותך כמה מילים, קנו אותך, אה?
אני אתן לך 100,000 בלי ללמד אותך מילה בעיראק, איך זה? 100,000 מה? מה 100,000 מה? 100,000 דולר. רק שתביא אותנו למקום, תהיה איתנו, תהיה הגשה שלנו, תוציא אותנו מהשלג המזוין הזה עד שנביא את הנאצי. 100,000 דולר? למה כמה פסת לראש של הנאצי? 300,000. כמה? 300,000 דולר. 300,000 דולר. פרס על הנאצי 300,000 דולר, אני נותן לך 100, אני לוקח 100, טיק טק פה לוקח 100. זה לא שאני בדרך כלל כזה נדיב, אבל המקום הזה מזוין, אני עייף, אני לא רואה פה ממטר. בלוס אנג'לס הסתדרתי יותר טוב, השותף לי לא מסוגל למצוא פה צ'יסבורגר. כן, נאצים מורידים פה צ'יסבורגר חופשי, אני לא מסוגל. פרס על הנאצי 300,000, אתה בטוח? למה שאני אשקר? למה שהוא ישקר? 300,000, בת זונה. מה אתה אומר? 100,000 וגשש בשלושה תנאים. אחד, אני מתפטר כמו שצריך מאלה שנתנו לי את הג'וב. ומה אתה מתפטר? מה, תזמור את חבש? למה, מה אתה חושב שהם היו מגישים לך מכתב התפטרות? רגע, נראה לך שהם היו עובדים אצלי בלצוד נאצים? אוקיי, עזוב, שכח מה שאמרתי, תתפטר כמה שאתה רוצה. שני, אני לא מאחר דקה. דקה אני לא מאחר להזכרה שלי ביום ראשון. הפרס על הנאצי נגמר ביום ראשון, אין לך מה לדאוג. שלוש, חוץ מבנאצי אני לא אראה באף אחד. באף אחד לא מעניין אותי כלום. שמע, תקשיב טוב. אתה רק גשש. אתה לא יורה באף אחד. מה זאת אומרת, גם לא בנאצי? לא, לא, אתה לא נוגע בנאצי. שמעת? לא נוגע. אף אחד לא יורה בנאצי. הבנת? אפילו אם בסוף יתברר שבגלל הנאצי הזה ספציפית לא קיבלת כל החיים שלך דמי כיס. מה זה קשור? יכול להיות קשור למה שהנאצי הזה עשה או לא עשה לסבתא שלך. אם נגיד היא הייתה מסלוניקי. סטארט. February 7th, 1943, Wednesday. 13 shipments, 44,000 people. או שבכלל הייתה מווינה. סטארט. 5th November, 1941. 5 shipments, 23,000 people. או שבכלל הייתה מצרפת, דרסי. סטארט. 14th June, 1944. 14,000 people. אם סבתא שלך הייתה אחת מכל אלה, סביר שלא קיבלת דמי כיס. עזוב אותך, עזוב, אני עיראקי. עיראקי. עוד יותר טוב. כן, בטח, בטח. בית שלי, בית שלך, חולצה שלי על האדם שלך. בכסף רימיתם אותי, במה? לא, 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 אני מתפטר. אני מתפטר, את שומעת. יש לי את הגבולות שלי. יש לי את הגבולות. תקבלי את הכסף, תקבלי את הכסף גם. כן, אני אתן לכם הכל. כן. לא, מאוחר מדי. מאוחר מדי, מתפטר. התפטרת, גבר. כן, מי חושבת שאני? עוד יותר טוב. תגיד, הם לא יודעים על ה... לא יודעים מה? על המאגר מים. בטח הם יודעים בדרך לשם. מה זה? אני אומר, הופמן מעביר להם. הוא מעביר להם. הופמן מעביר להם? הופמן מעביר להם, אני אומר לך. הופמן בחיים לא יעביר להם. בחיים לא יעביר להם. בחיים. לא? גם אם כן, הוא סתם לקח אותם גיבוי, הוא לא סומך עליהם בלירה. הוא יודע שהרוסי הזה לא מבדיל בין סטלינגרד לחווה. כן, ואז שם נכנס, אז יש לך עם השואה, איך אמרת? כן, כאן נכנס הנישה שלי עם השואה. הנישה, הנישה, כן. די, תירגע, אין להם אותי, הם לא ידעו איך להגיע. מה זה, באלה מה? באלה מה? באלה מה? כבר יומיים עוקבים אחרינו. כבר יומיים עוקבים, אני אומר לך, אני אפלוט עליהם. תירגע. איך אני אומר לך, אני אפלוט עליהם, אני אומר לך, אני אפלוט עליהם. לא מכיר אותם. אני לא מכיר אותם, מה אתה רוצה ממני? מצאתי שיפלוט עליהם. אני אפלוט עליהם. אני אפלוט עליהם. אני אפלוט עליהם. אפלוט עליהם. תחנות מוסר, כאן סגל. אנחנו הולכים לפרוץ במאגר מים. אני מבקש להקפיד על כל הנהלים. המשאית פרינט של הנאצי סגורה עם הגב לכיוון המים. שאר הניידות עם הפנים החוצה. 45 דקות הפסקה. המנגל עליי. תתקשר לאופמן, תגיד לו שיתחיל להרוס. לא מתקשר לאופמן, אמרת לך מה מעביר להם? אמרתי לך, תתקשר אליי. לא רוצה, הוא מעביר להם. סלושי, אני לא יכול, סטארי נמץ, שרת תק מנוגה. דאז' יש לי פאשיסט. אז זה כזאת תקוי של פורציה, בדיוק. תקוי של פורציה, זה כזאת. А мороженое? Что мороженое?
Ты хочешь сказать, что после всего этого он сжал еще и мороженое? Я не говорила про мороженое. Ты не говорила? По радио сказали. А знаешь, что из этого выходит? Выходит, что Балабай это вряд. А может, врешь ты? Ты с ума сошел. Успокойся. Что ты меня успокаиваешь? Может, ты доктор? Психиатр? Ты слишком много пьешь и куришь. Это вредно. Не веришь мне, спроси у Балабайта. Ты знаешь, что я сделал? Я его спрошу. Спроси. Я спрошу. Спроси, спроси. Спроси. Слиха? Yes, ma'am. Чет Бейкер. Собачники рядом. Собирайся. Они его пускай возьмут, а мы его заберем потом. Говно район. Знаешь почему? Потому что без нас они его никогда не возьмут. Они собачники. Они собачники. Они на самых хрен. На самых хрен афрахат. Махом. Выходит. Лохасер лохклом. А ты, Гибор Гадоль, шмаляешь по людям через телескоп. Ведь когда-то тебе это нравилось. Нравилось до такой степени, что тоже захотелось сделать такую карьеру. Вместо того, чтобы сделать мне ребенка. Что ж ты не могла? תגידי טיק טק, מה אתה עושה צחוק? נראה לך שהתוכנית האידיוטית הזאת תודה בון? שככה הם יתנו לי את הנאצי רק בגלל הוראות בקשר? איפה הוא פרח? שמעת פעם על כלבים פירינאים? פחדנים, אני יודע. לא פחדנים, להפך. גדולים, לבנים, יפים כאלה. מהרגע שהם נולדים, תקשיב טוב, אדי. מהרגע שהם נולדים, שמים אותם לגדול עם כבשים. בהתחלה בתוך כלוב עם גור של כבשה, ואחר כך ממש בתוך עדר של כבשים, ככה הם גודלים. אוקיי, מה זה קשור אליי? תקשיב רגע עד הסוף. הכלבים האלה בכלל לא יודעים שהם כלבים. אתה מבין? הם מפתחים מבנה אישיות של כבשה. הבנת? וככה הם חיים את החיים. חיים שלמים בתור כבשה. עד שיום אחד מגיע זאב לטרוף את העדר, ואז הפריני הפנימי יוצא מתוך האור של הכבשה, וכמו אריה. שומע אותי? כמו אריה. הוא מגין על כל העדר של החיות שלו, של הכבשות. אתה הבנת אותי? מה זה משל? אני הכבשה? לא, אתה פיריני, כבשר אומר לי. אתה הפיריני שלנו, אדי, אתה... אתה נולדת פה, נגן חצוצרה, יעני. כבשה. אבל בבפנים שלך אתה פיריני, אתה הבנת אותי? ואתה הולך לצוד בשביל כולנו, אתה זאב הנאצי. אל תדאג. בשביל כל האחים שלך, כבשר. כולי חלק, אדי, אל תדאג. אף אחד לא יפגע. נראה לך? מה זה, נראה לי מאוד. יש לנו גם בן אדם למטה, אחד שקנינו אותו. מי זה? עדיף בשבילך שלא תדע. אבל לפי הקלות שקנינו אותו, עושה רושם שגם למדינה כבר אין כוח למשפטים של נאצים, ואין לה הוכחות ואין לה עדים. ככה מה שאתה עושה פה בעצם זה צדק, אתה מבין? בטח. עזוב פרח, מה? אני צריך את זה, מה? אני צריך את כל הכסף. אז מה רע לי בחיים, באמת? עזוב, מי זה הכסף, עזוב. תחשוב על כל המשלוחים שסיפרתי לך עליהם. סלוניקי. סטארט. פברואר 44. 44 אלף איש. אוקיי, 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 אוקיי. אני יורד, אני יורד. לך, לך. מה שיש לך ביד? זה רק החצוצרה שלי. תעצור שאני יורה. קח את התיק שלך. לאט לאט. לאט. תוציא אותה. זרוק את זה על הרצפה. מה? זרוק את זה על הרצפה. בחיים לא, מה קרה לך? תהרוג אותי אני לא זורק. זלמר, תפתי. תת בקר ניגן בכזה! ג'רבי, עזר אותך שטויות, זה ההוא מהזכרות, קח אותו לסגל. בוא, קש איתנו לסגל, בוא. קרב לפה. מי זה סגל? שב, שב, בנצן. מריחים את הבשר שלך מקילומטר. מאיפה אתה בא? נתתי אחד בשועל. בשועל?
אנדרטה. או. אז אתה החצוצרן הדפוק הזה שמנגן באזכרות? לא להגיד דפוק. אל תעלב. גם צ'אט בייקר, היית נותן לו 5 שנים לנגן באזכרות של חיילים שמתו בווייטנאם, גם לא היה נדפק כמוה. בסדר. שמע, אני נותן באזכרות האלה מנגינה שאנשים אחרים מנגנים לבחורות את זה שמכניסים אותו למיטה. זה עוד יותר אומר שאתה דפוק. קח, תנופף קצת. תנופף. אפשר אחת? מה קרה לך? זה ספור. אל תפסיק. אל תדאג, לא מפסיק. Give me the knife. I can do it. No knife to you. You like meat, huh? You enjoy chewing the beast, you Germans. Hitler was a vegetarian. He was not. He was. Meat disgusted him. Eating rare meat means nothing. Don't you eat meat? Sometimes, but not on duty. Ever eaten kosher steak? Never heard of it. Kosher meat? This is the meat we Jews eat, made in Israel. You see, you Germans, you kill the cow with a shotgun. You barbarian. You shoot the cow between the eyes, looking at it, bang, bang, brutally. We Jews, we don't shoot. We kill the cow humanly. First with a knife, humanly. Then, for making it kosher, we kill it again, humanly. What do you mean, kill it again? We do 3 things in order to kill the cow again. First, we take a knife, we penetrate the meat, surgery knife, scalpel, like this. Then, we take the meat into water, deep water, and then we kill it again in deep salt. Then, water again, then salt again, then water again, then salt again. Water, salt, salt. The salt sucks all the blood. We, Jewish people, we hate blood. Do you think every death convict have a last wish? I think so. So I have a last wish. You go to Jerusalem, you ask them for a last wish. I'm sure they'll give you one. Maybe I wouldn't be alive till my trial in Jerusalem. I'm 82 years old. I want to have my last wish here. Did you give your convicts a last wish? No. We gave not. But you are better. You are more human. I want to baptize myself in this mineral pool. To purify myself. You'll go to Jerusalem. You'll ask them, maybe they'll bring you back here. סגל! מה יש לך? מה אתה יודע לאכול את האוכל שלנו? הוא נאצי! הוא נאצי! תאמין לי, הייתי לוקח אותו, מטביע אותו עכשיו בבעל הפורים האלה! הוא נאצי! הוא נאצי! אוקיי, נעשה את זה. אאוט. קם, קם. גו, בפטייז. יומנלי, אה?
מים במינוס 20 מעלות, תראה מה זה. די, די, נו, נדבר איתם, נו, נו, נגמור, נלך. הלו, הלו, תחנות מוצא, אני רוצה לדבר עם החיים שלכם. הלו, הלו, תחנות מוצא, תחנות מוצא, מי זה שומע אותי שם? עזוב, אני יורד, אני אראה עכשיו, אני אראה. לא, חכה. סגל, לא יצא מהמים האלה. מה קרה לך? חייבים להביא אותו. הלו, הלו, תחנות מוצא, שומעים אותי? הלו, תחנות מוסר, אני רוצה לדבר עם האחראי שלכם. כאן תחנות מוסר, מי רוצה לדבר עם האחראי? רואה גרמני, תגיד, רואה גרמני. כאן מדבר רואה גרמני, ואני רואה את כולכם, כולכם הכוונות של רובץ אלפים. תעשו מה שאני אומר לכם ולא יהיו נפגעים. קחו את הנאצי. לא תולה, איש ההוא עם החזצה. תגידו להם שיעלו לאט לאט על הסודדה, תקחו ישר. תעשו מה שאני אומר לכם או שאנחנו יורים בכם. תחנות הכוונות של רובץ אלפים. רגע, רגע, איזה חופה, דו גרמני רוצה לדבר איתך בקשר. איזה רואה? גרמני. עזוב, עזוב. גרמני עושה להצטרף. הלו! אני עכשיו, אני רואה, אני רואה. פרמי. בשוק טוטאלי. אני יורד להביא את הנאצים. מה יורד להביא את זה? פרח, חכה, רגע, אל תעזור אותי פה. פרח, אל תלך. מי זה זה לך? פרח, אל תלך. ברור שזה זה לך, פרח, אל תלך, אל תעזור אותי פה לבד. פרח! חכה! אדי, בוא תעזור להוציא אותו מפה! גטאפ! לך! קם! קם, פרקלי! קם! קם אדי! לפי מה שידוע עד עכשיו, מדובר בדיווחים בלתי בדוקים לחלוטין. לפחות 6 נפגעים לספרו בהשתלטות שנעשתה ערב על הנאצי האחרון אגון שולץ. כל הנפגעים הם שוטרים. בגלל מדיניות הגבולות הפתוחים עם סוריה, יש סכנה שהחוטפים יתרחקו תוך שעות עד אירופה. בכל מקרה, מהמשטרה נמסר שיש כיוון ברור לחקירה, זה בעקבות זיהוי של אחד החשודים. אנחנו נמשיך להדגיד. נו, זה אני, בגלל החצוצרה המזוינת, אתה תוציאו אותי. שתוק, אף אחד לא זיהה אותך. אף אחד לא זיהה אותי, אה? אף אחד לא זיהה אותי. אתה זורפמן המניאק שהלך לנו את הרוסי. תגיד, אתה חושב שמפגרים, אה? האחרי ביטחון, ראיתי איך שהוא קולט אותי, הוא קלט אותי, אני ראיתי איך שהוא קולט אותי. אתה לא קלט אותך, אחרי ביטחון מת, הרוסי הרג אותו. הרוסי הרג אותו, לא קלט אותי, אה? לא קלט אותי, אה? תסתמו את הפה שלכם. הלו? ברח, זה הופמן. כן. אתה מבין את המשמעות של מה שקרה? אתה מבין שאנחנו חייבים ללכת עם הסיפור הזה עד הסוף? איפה אתם? אל תגיד לו כלום. שעה. תגיד לי שעה. תגיד לו שהרוסי הזה שהוא שלח גיבוי, זה הוא שהרג שם את כולם, זה הוא עשה מה שאמרו עכשיו בחדשות, זה הוא עשה. בכל מקרה, תהיה איתי בקשר כל רבע שעה. מה עם החבילה? הנאצי בסדר, אני לא יכול לדבר איתך עכשיו, אני אתקשר שעתיים לפני שנגיע להר המעדן. תעצור לי פה.
קרה? תעצור לי פה, אני הורג בו, נשבר לך, אני הורג בו, עכשיו אני הורג אותו. עכשיו אני הורג אותו. מה קרה לך? אף אחד לא ראה את הרוסי, אתה לא מבין, אף אחד לא ראה את הרוסי, הם חושבים שזה אנחנו ירינו. שמע, תרגע, תחשוב על חוות הכלבים שלך, אה, טיק-טק. 30,000 דולר לכלב, אה? תרגע. אדי, לאן נוסעים? הר המאדים ישר. לא, אנחנו חייבים מקום להתחבא. אז תיסע עד לתחנת דלק ותשבור חזק ימינה. לאן זה? מה זה? יש שם מוצב חירום. מוצב עם חיילים? אתה לוקח אותנו ממוצב עם חיילים? אתה דפוק, תגיד לי. שעה, שעה, שעה. תגיד לי שעה. אני אגיד לך שעה, תירגע. אמרו לך תירגע, זה מוצב חירום לזמן מלחמה, עכשיו הוא ריק. הרוסי, הרוסי יכול לבוא לשם, אתה לא מבין את זה? הרוסי בחיים לא. מה אתה מכניס את הרוסי עכשיו בכלל? מה זה בא אני מכניס את הרוסי? אתה לא רואה את המעשה שם? עשה להם צ'אט שנייה, הוא חושב... גם הוא חושב שאנחנו היינו, אני אומר לך... דרך, אני אומר לך, הרוסי אחרינו. הוא מחפש אותנו עכשיו, הוא יוריד אותנו, הוא יגמור אותנו, הרוסי. Now I see. You are probably some psychotic neo-Nazi group that came to free me. You are making a very big mistake here. Do we look to you neo-Nazi freaks, huh? Do we look to you neo-Nazi freaks? Look at me! Look at me! I should think so. Yeah, why is that? Otherwise, why would you shoot people? Your own people, in order to release me. We no shoot nobody. We no shoot nobody. It's the Russia shoot. We, the Russia shoot. Say the Russia shoot. Aye. Say the Russia shoot. The Russia shoot. Yes, you remember this. Chef, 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 תרגע, chef בשקט, די. מכיר פה כל חור אתה, אה? האמת, ישנתי פה פעם. הייתי מנגן לא רחוק. מנגן? את השיר האחד שלך אתה מנגן? אם אתה מתעקש להעליב, אז כן, את השיר האחד של ניגנתי. So this is a bunker of the Israeli army, very impressive. I am hungry. Okay. Come, sit here. Go up. Don't do like this to me. פרח, אני אכין משהו לאכול, דווקא יש פה שימורים ברמה, פלחי שקוליות, בשר קצוץ, כאלה. מה מכין לו לאכול? בשביל מה אתה מכין לו לאכול? מה אתה... אני אומר, אל תכין לו לאכול כלום, פרח. פרח, אני אומר לך, אתה עושה טעות, בן אדם נאצי. תסתכל עליו. שנייה, הרגישו איתנו, אני רק רוצה להרוג אנשים, אני אומר לך, פרח. תרגע. תכף אני אשאל אותו על השוט סאונד שלך, אה? איזה... הוא גרמני, הוא בטח מבין בכלבים גרמנים, בסדר? שעה, די. מבין בכלבים. תרגע, שעה. מה אתה אומר, אדי? מה אני אומר? אני אומר... לא חכה עד לפני הצריכה, אני עלה דרך שלי, דרך בטוחה מאוד, אף אחד לא יחפש אותנו שם. עלית פעם על הדרך הזאת? כן. לא, עד הסוף הבא עליתי. מה אתה מדבר איתו בכלל? עוד אחד מנגן בהשכרות בשביל שתי גרוש, אתה מדבר איתו, עוד אחד שמבין. אתה יודע מה, אני באמת לא מבין שום דבר. אני רק אעשה לכם אוכל, אחרי זה אני יושב פה, מנקה את החצוצרה שלי כמו כל יום שישי. כמו כל יום שישי, אה? בשבילך זה יום שישי רגיל לגמרי. אתה כאילו כל יום שישי מנקה את החצוצרה ומכין לנאצים לוף מקופסאות שימורים. זה שישי רגיל לגמרי בשבילך. רגיל לגמרי. You are not some kind of crazy neo-Nazi group. And you probably are not because of the trumpet man. I can assume someone is paying you big money to go through all this. He sure does. And you don't care that in a real trial I might be found not guilty. They have nothing on me. No witnesses. We care very much. But the guy that pays the money for your head, he does not care at all. He just want the last Nazi dead, not like last time with the fucking Demaniuk fucking business. Anyway, you are not innocent. You'll be surprised to know how much information I have about you and your shipments. You mean transports, no shipments. Transport, shipments, same fucking business. I know all dates, everything. Absolutely everything, all dates, all numbers, all places. עזוב, שאל אותו על השוטסון. נו, שאל אותו למה גינטר לא עובד את המבחנים של השוטסון כבר שנתיים.
you wanted to show me how you know everything about transports. Saloniki, start. February the 7th, 1944, Wednesday. 13 shipments. מה אתה מרביץ? בן אדם זקן. זקן? מה זקן? נאצי! קח, תירגע, תאכל. תאכל. You know, when I see you eat, I remember first time Nazi came to dinner. Nazi came to dinner? Yes. I was 7 years old and my father worked in the harbor, Haifa harbor. And one day he came home and said that two Germans are coming for dinner. I think they came from Hamburg or something and my father invited them for a Friday dinner. And my brother, he said, no way, no way. Over my dead body. No Nazi will eat my mother's kubbe. You mean Germans, not Nazis. Nazi, Germans, it was not the same. My brother used to have a moledet teacher. She came from the camps. And my brother was afraid she will find out about the two Germans. He told me, Eddie, second Holocaust no be. Second Holocaust no be. We don't go like cows to butcher. Cows to the butcher. Yes, that's what he said, cows to butcher. You listen, Perach, all the week we make war exercises. We had stones and knives. We expected for two blonde, tall Wehrmacht soldiers with a big Nazi dog. But instead we get two short, fat, smiling businessmen. And you listen, they brought us, for me and my brother, for a present, they brought us two models of Volkswagen Beetles, electronic models. And we refused to get the models, we refused to shake hands, we refused to eat, we refused everything. After 5 minutes, they notice and they go. And your brother was very happy with himself. You don't say nothing about my brother, okay? Okay. Okay. אז מה הוא סיפר לו כל מיני עם הפוצווגן? משהו הלך שלו. מה זה קשור עכשיו? שאלת על השוטסון. שאלת על המגינטר, לא עובר את המבחנים של השוטסון כבר שנתיים. פונט! שוטס! הונט! אתה ואח שלך קרובים ככה עד היום? כן. אז מה אומר? מה? Why is he always asking me about the Schutzhund? You know the Schutzhund test? Sure, I love ducks. I used to have the best German Schäferhund in Bavaria. חזק בכלבים. שאל אותו, שאל אותו על גינטר, נו. Tic-tac is a dog. Yes, Schnauzer. Great Schnauzer. Ginter. His name is Ginter. Ginter? After Ginter Grass? No, Ginter after Ginter Netzer, the great football player. Borussia Mönchengladbach. Yes, Borussia Mönchen, blach, blach. Anyway, every 3 months, a specialist from Mannheim come to Yarkom Park in Tel Aviv to make the Schutzhund test for all German dogs. Rottweiler, Dobermann, Schnauzer. Yeah. And what seems to be the problem with Ginter? הבוחן, הבוחן, תגיד לו. מכשיל אותו כבר שנתיים, סתם מכשיל אותו, סתם. The poor dog is trying to pass the test for 2 years now with no success. Yeah, תחנה ראשונה עושה פיקס, אבל... First station he goes like hell. זה שהוא צריך לעשות מה שהמאסטר אומר לו, פיקס עושה את זה. This is the station where they check how good he obeys his master. עושה את זה עשר. One dog, one master, one body. We go like this. ביחד, תגיד לו, ביחד. The dog there is perfect, just perfect. Now, from what I remember at the second station, the tester wears a glove. Smelling of bacon and sausage. The duck must bark 1 inch away from the glove. נכון. If he touched the glove, he's disqualified. פסול. נכון, נכון. Disqualified. בן אדם שולט. בוא, נו, תגיד לו. תגיד לו, הבעיה זה לא זה, הבעיה בתחנה השלישית. The problem is in the third station. הבית בובות. What we call welcome to the dollhouse. The dog is about 200 yards from 3 shelters. Beyond one of them, there's a big human doll. פנים חוארות כרגע. No, the dog has to run to the right shelter and bite
the door by the hand. ככה, bite long, long, תגיד. עד שהמאסטר עוד יכול לעזור. What seems to be the problem, Miss Ginter? שהוא נושך יותר נמוך. סך הכל נושך יותר נמוך. Ginter, he runs to the right shelter, all right, but he bites the door by the leg, by the fucking... הלג, איזה לג. פה, כאן. זה מה שאמרתי, מה אמרתי לו באוזן? לג, אמרתי לו בלג. הלג. פה הוא נושך אותו, זה הכל. כאן היד והוא נושך יותר נמוך, כאן. Maybe the dog is a homosexual. תגיד להם עוד פעם הוא אומר את זה, אני הורג אותו. Just joking. Nevertheless, your dog is a classic example of bad training. You see, in Deutschland, in meiner Heimat, in my fatherland, what we do is, we take the dog and put him in a very small cage, 1 square meter. We put Günther there for 24 hours. No food, no water. He is not allowed to pee or shit. He is 24 hours like this. When we Günther put out of the cage, we have another 30 crucial minutes before we let him pee. Das ist die goldene Zeit. And believe me, this is a golden time. You can teach him absolut alles. Günther. Komm. Hier. Fuß. Sitz! And how do you know the dog would not be in the cage for 24 hours? Das ist ein deutscher Schutzhund. Ein Schäferhund. Not a fucking English sheepdog. תשמע, הוא אומר שצריכים לשים את גינטר בתוך כלוב, הבנתי מה הוא אומר, הבנתי. הוא אומר, בוא נגמור אותו עכשיו, פרח, הבן אדם נאצי. וככה הוא מדבר על כלבים, תחשוב מה הולך לו בראש על בני אדם. Tell me, what kind of dog do you have? In Germany, I used to have a German white Schäferhund. But when I immigrated to Damascus, I got a beagle. Beagle? What's a beagle? Dackel. Deutsch Dackel. What's a dackel? בחייך, פרח. הבן אדם מחזיק כלב נקניק. כלב נקניק כזה כמו לטרה של זקנות. כן. You mean you have a sausage dog? צוחקים איתו, תביא את הפלאפון. תביא את הפלאפון! מה קרה צ'קטן? אני רוצה לצאת החוצה, אני מדלפן לאופמן עכשיו. מה קרה? כמה זמן ייקח ומגיע להר? להר כמה זמן? שעתיים. שעתיים, תביא, אני מצלצל לאופמן. תביא, נמאס לי, פרח, נמאס לי, עזוב אותי. שיבוא, שיקח אותו, וגמרנו עם זה. חוזרים הביתה, בסדר? פרח. קח, צלצל. לא, אתה מבטיח לי? כן. שיקח אותו, חוזרים הביתה? קח, צלצל. פרח. לך, צלצל, לך.
מצאתם אותי? ניטרו גריבו, עונה מישהו פיגדית. איך מצאתם אותי? הפלאפון. לא צלצלתי לכם. לא צלצל אצלנו. גוטן מורגן. הר שולץ. אנחנו נעדכן שוב שאין כל מידע חדש באשר לחטיפה של הנאצי אגון שולץ. אפשר רק להניח שב-12 השעות האחרונות החוטפים הספיקו להתרחק מהגולן, אולי אפילו עד איסטנבול. בכל מקרה, כל הכבישים כבר פתוחים, יש אולי מספר מחסומים, ניידות פה ושם, אבל הכל פתוח. נמסר לנו גם שאתרי הסקי הסורים מתמלאים מחדש. כנראה שבדיווח הזה אנחנו נפרדים מאירועי הנאצי האחרון. חוזרים לענייני מזחלות, מגלשות, כלבי רוח, דובים לבנים, ודילול אוכלוסיית הזאבים. שסמי ורימיה, זבני אם הוא סקשה שאתם בודים נגרי צ'ילי שצ'ס. נאה, не буду я звонить, мы будем там, когда я решу, пусть ждет, я буду есть. You drive me crazy. I just can't sleep. מה קורה? I'm so excited. I'm entering. Oh, crazy. איפה אתם? אז תגיעו. נו, אנחנו קופים פה, באמת, נו. אבא! נו, בוא כבר. אני אומר לכם שאני לא אחכה. אני לא אחכה. נו, בוא. מה קורה עם אבא? מאוד מאוד קר לי. סגלי זה יפה, השלג. בסן מוריץ היה טלפון. כן. תגיד לי, זזורי, כמה זמן לקח לעלות בדרך שלך? 3 שעות. בשביל סקוזל עם הצ'אס. там что нибудь за 3 часа. Eddie. Tell me something. Do you think our friends here belong to some kind of red communist terrorist free group? Neo. Neo communist. Yes, communist. Say them in their own language. The war is over. You communist freak. Eddie, what? Tell me something. Why does the executioner have to wait on that big mountain? Why doesn't he come down to shoot me? And now you listen to me. That mountain, people, very brave people died there. Why? Why? Because of you Nazis. I didn't know we won the war in Africa. They looked around. And they saw the whole this fucking Middle East on their back. And then you, the second Holocaust newbie. What do you mean, brave people? I mean exactly what I'm saying. Brave. I mean brave. Brave like Oskar Schindler. Never heard of him. Oskar Schindler? From Schindler's List? By Spielberg. Spielberg. E.T.? That Schindler, he was a man. An ordinary man like you claim to be. A fucking German. And that man came to the Nazis and bought lives of Jews that used to work for him. That's fucking brave. Oskar Schindler не был brave people. Каким он был, по-твоему? Был бизнесмен обыкновенный, неудачливый, бензона, эгоист, который сначала спасал евреев, сделал себе на этом деньги. Теперь послушай меня, послушай то, что я тебе скажу. То, чем ты сейчас занимаешься, это то же самое. Это делать деньги за счет тех евреев. Потому что если бы не существовало тех евреев, не существовало бы нацистов, которые убивали этих евреев. Если бы не существовало нацистов, которые убивали этих евреев, не существовало бы последнего нациста, которого должны убить за то, что нацисты убивали евреев. Если бы не существовало последнего нациста, меня! Не существовало бы работы. То, чем мы с тобой занимаемся сейчас, делать деньги, блядь. Только потому, что эти нацисты, блядь, в свое время убивали этих евреев. А сейчас расслабься, раскинь мозгами и заткнись. Ярин меня! Успокойся, на тебя никто не орет. I want to need a toilet. Go. Лех, туалет. Go. Just go to the bush where we can see you.
fucking move! If you move, you die! If you don't, I'll kill you! What's your name? What are you doing here? Tell me how much money you want! I don't want money! Just a Nazi! Eddie! Get me out from here, you fool! You Eddie. Don't fucking move! You shut the fuck up! Dodo! Давай, давай, привези кого-нибудь! Кого я привезу? תוציאו אותי קודם. אף מילה, אף מילה לא רוצה לשמוע ממך עכשיו. Hold me here. Let's go in my steps, okay? יאללה, out, out, out. Wait me here. מה איתך? אתה בא איתנו? כן. תגידי לי כמה הוא באמת שווה? $2 מיליון. איך קוראים לו? הופמן. ויטלי, אתה שומע אותי? זה לא ויטלי, זה אדי. אה, תחת סופרן, אתה מפה, אתה נייטיב. אתה בטח מכיר את הדרך הכי קצרה לעלות להר. רגע, איפה ויטלי? תקשיב, זה ממש לא חשוב כרגע. מה שחשוב זה שאנחנו עוד שעה אצלך ותכין את הכסף. תשמעו, תבואו מהר, פשוט הילדה שלי מאוד חולה פה כבר, זה פשוט פה כבר אימים. אם אתם יכולים, פשוט תזדרזו כמה שיותר, בסדר? בסדר, אנחנו בדרך. למה לקחת אותי? אני לא לקחתי אותך, זה שלקחת אותי. רמי, לאן? אני הולכת להביא שפם לבובה. תיזהרי, זה הכל שם המים למטה. אם את נופלת, אני לא מוציא אותך. בסדר, בסדר.
מה את עושה? מה? תשמרי הנאצי, אני רואה קופץ לחבר שלי להחליף את האוטו. אה, כן? תחייגי לאופמן בינתיים. יש שלג על ההר, לא קולטים. די, די, תירגעי. זה בסדר, די, זה נגמר, די. אל תדאג, לא יזוז ממך דודו, מה עושים איתו? לא יודעת, לא מעניין אותי. לא מעניין אותך? לא, לא מעניין אותי. לא אכפת לי, אין כסף, לא אכפת לי, שיחזור הביתה לסוריה. זה פה, קרוב. טוב, תני לי את האקדח. נאי. לא, לא, תני לי את האקדח, נו. די, די, את האקדח. לא. את האקדח. בטוח? בטוח, בטוח, מישהו צריך לגמור עם העסק הזה כבר, די. אנדרס! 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 קומא! מוב! מוב! קוויק! אנדרס! אנדרס!
you can't shoot me. You can't shoot me. Eddie, not you. You don't know what I did. Eddie, you can't shoot me. You don't know anything about me. If you shoot me, you lose your gun. All the way to the mountain. Nobody asked me what I did. Nobody asked me. I don't care. I don't care. Do you care? Huh? Do you care? I don't think about anything. I live like everyone else, thinking about nothing. Nothing. I lived like anyone. I didn't think about anything. I live for the moment. For the moment. Not thinking of past or future. Eat, work, sleep. Dienst ist Dienst, Stopps, Stopps.